אני פשוט חטפתי אותו מיום שני ליום שלישי, כיוון שיש לו סיפור אישי מטורף, מטורף. כאילו מי ששומע אותנו, אני מדבר על, על מנזרים בודיסטיים, אני מדבר על כל מיני... אל תגלה. קיצור, דברים טורפים, דברים טורפים. חבר'ה, תשארו איתנו, כדאי לכם להישאר איתנו. אני אישית מאוד התחזקתי מהסיפור שלו. הרב יונתן גלעד פה עבר מסכת חיים, שאני חושב שאפשר ללמוד ממנה הרבה, הרבה תורה. אז לכן, כל מי ששומע עכשיו את, את השידור, כל מי שרואה אותנו בפייסבוק, ביוטיוב, בכל ערוצי התקשורת למיניהם, ירגיש חופשי לשלוח לינקים לחברים, לקשר ולהעלות את החברים, כי באמת יש פה ערך מוסף עצום להכיר את הבן אדם הזה שיושב פה לידי, שנראה היום דוס מקצועי, מי שרואה אותנו. תעודות. ממש דוס, חבל הזמן. אבל להכיר מאיפה הוא התחיל, זה הזוי. יונתן. טוב שאפשר לראות תמונות, אבל... כן, פה, זה, פה אי אפשר, אולי באמת, אולי בעריכה. אולי בעריכה אנחנו נוסיף. הרב יונתן גלעד. כן. אם אתה יכול בבקשה לספר לי ככה במרוצה בהתחלה, מאיפה התחלת? עכשיו, אני לא מדבר על, על מתי שהחליפו טיטולים, אני מדבר על... גם שם היו חוויות, אבל... כן. היינו ברגילי 15-16 ומעלה. אומה. אז דרכת על, על הנקודה, כן, על הפצצת אטום. בדיוק, שם. אז באמת, כמו שהרב אוחיון כבר אמר, באמת לא תמיד נראיתי ככה, והאמת, הרבה רחוק מזה. אני אומר לאנשים לפעמים, שאם הייתי רואה תמונה שלי, אם היה כזה כמו חזרה לעתיד, אתה יודע, מישהו מגיע מהעתיד ולעבר ומראה לי תמונה שלי היום, לא הייתי מתעלף. זה היה יותר כיוון של שבץ. זה היה כזה איזה פרפורים קטנים, וזה היה נגמר באותו רגע. למה, למה? מה היית? אז זהו, אז באמת לא הרבה יודעים, אבל אני הייתי פעיל מרץ. הייתה מפלגה כזאת, נראה לי כמעט נמחקת היום, כבר לא קיימת. אני מקווה בעזרת השם. זה החבר'ה שלנו שם, אנחנו מסתכלים עליכם, ודאי, על כל המאזינים והצופים. פעיל מרץ, זאת אומרת, לפי מה שאני יודע, פעיל מרץ, זה פעיל מרץ, הכוונה שווה, אוהב ערבים, שונא חרדים. זה היה המשוואה. זו הגדרה כל כך מדויקת ויפה. זו הייתה המשוואה. הרב אוחיון, אמרתי לך, לרב יש, אתם יודעים להגדיר יפה ככה, כל ה... ברוך השם. אז זה ממש היה ככה. זאת אומרת, עכשיו מי שיושב פה לידי עם הזקן הארוך והפאות הארוכות, כן. היה אדם שהוא שונא חרדים ואוהב ערבים. בוא תסביר לי איך זה בדיוק נראה, כי מאוד מעניין אותי, תשמע, אני הייתי רוצה לפגוש היום איזה שיהיו מישהו שהוא פעיל מרץ, שהוא ככה ממש אנטי דת, ושהוא יהיה מוכן לדבר איתי שיחה פתוחה באמת בגילוי לב, מה הוא מרגיש? מה הוא חושב, למה הוא חושב כך? אז בוא. האמת ש, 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 שצריך להבין שבאמת המאזינים והמאזינות יבינו, זה פשוט הסתכלות אחרת לגמרי לעולם. והכל מבורר והכל מיושב לכאורה, אנחנו יודעים, באדם, צריך להבין שאנשים שחושבים אחרת מאיתנו, זה גם דבר חשוב לזוגיות ובכלל בחיים, זה לא שהבאדם השני הוא איזה חסר דעת, והוא כזה זורק לעצמו רעיונות. הוא יושב על בניין עם יסודות, אולי יסודות מוטעים לגמרי, אבל מבחינתו החשיבה שלו וההסתכלות שלו על החיים היא אמיתית, היא יציבה, היא חזקה, ואצלי באותה תקופה, בעצם הייתי בסביבות גיל 15-16, זה היה נקרא נוער מרץ, זה היה כמו תנועת נוער של מרץ, מרץ הייתה מפלגה מאוד צעירה, היא הורכבה משלוש מפלגות באותה תקופה, כולם שמעו על שולה מיטלוני, אחרי זה היה יוסי שריד, שסתם בסוגריים, אני, אולי הרבה שמעו, הוא עבר מוות קליני, כן, כן, וראה את עצמו מרחף, ואמרו לו, נו ומה? לא, וכלום, והמשיך הלאה. אז תראה, איך באדם להיות, יכול להיות כל כך... סגור על העמדה שלו ועל ההסתכלות שלו על העולם, וזהו, ואין עוד מלבד זה. ואז אותה תקופה, זו הייתה בעצם תקופה של... זה היה ממש מלחמות הדת. אני מירושלים, אני לא יודע כמה מהחבר'ה הצעירים זוכרים, אבל היו מלחמות השבת, והיו הפגנות, והיה מתח דתי ועדתי. תקופה מאוד מאוד לא פשוטה. זה היה לפני שרבין נבחר. זו הייתה תקופה לוהטת, ואנחנו, הייתה לנו משימה בעצם לבחירות, שרבין יעלה לשלטון, שמרץ תקבל הרבה מנדטים. היו להם, אני לא טועה, 11 מנדטים. וואו. אחרי זה 9, זאת אומרת, תראה מה קרה כשעזבתי, אבל... אבל זה הייתה חתיכת מפלגה, היום היא כבר לא נשאר כלום. מפלגת העבודה הייתה מפלגה ענקית. ואנחנו היינו בשליחות, מה? עם ישראל חווה הרבה מלחמות, הרבה שפיכות דמים. בואו נעשה שלום. מה הם רוצים? אדמה? קחו חתיכת אדמה שהיא לא כזאת חשובה מבחינתנו. זה אדמה.
תחיו שם, אנחנו נחיה פה, נעשה איזה סנדוויץ' כזה, אנחנו פה, אתם שם, והכל יהיה בסדר, לכאורה. חשבנו שזה כל הבא, כל הסיפור. עכשיו, זה מול הערבים, ואהבה ואחדות, כן, בני אדם, הכל בסדר, הם גם רוצים שלום, לכאורה, ככה חשבתי. ומה מול הדתיים? ואז זה היה נישה אחת. נישה השנייה, יש את החבר'ה הפרימיטיביים האלה, המיושנים האלה, שהם סוחבים אותנו למטה, מגבילים אותנו, שבת, הכל צריך להיות סגור, עכשיו זה סגור, הם מדברים בשכונות שלהם, לא, זה היה כאילו איזה ענן כזה שמרחף עלינו, שמאיים עלינו, איזה משהו כזה שכביכול, קשה לי להגיד את זה, אז זה היה כמו חס ושלום, באמת, אני מצטער שאני אומר את זה, אבל הרגשנו כמו איזה תא סרטני בחברה. וואו. זה משהו שצריך לקרות אותו ולשחרר. הערבים זה בסדר גמור, זה מצוין, אפילו אף על פי שמתפללים 5 תפילות לחומרה. אדרבה. ולעומת זאת, הדתיים, זה הסרטני, השם ירחם. את האמת, אין דבר שיותר מדהים אותי, איך, מה בן אדם צריך לעבור בשביל לשנות את, את הקו המחשבה שלו, מכזה קיצוני לנשמה, כפרה עליך, אתה נראה טוב. עם סלסולים. תשמע, אתה שואל שאלה שקשה לי באיזשהו אופן לענות עליה? רק תמיד אנשים אומרים לי, זה פשוט, עברת מקיצוניות אחת לקיצוניות שנייה. היית קיצוני בשמאל, עכשיו היית קיצוני ביהדות כביכול. יש בזה משהו, שאלה מה מעביר. מה מעביר, והשאלה מה זה קיצוניות גם. אני יכול להגיד היום להעיד, שרק בורא עולם יכול ליצור בבן אדם כזה שינוי. כי זה לא שינוי של הסימן לפני פלוס למינוס, או מינוס לפלוס. זה משהו שבן אדם מגיע להבנה ומתחיל לראות את העולם, בוא נקרא לזה את השאסי של העולם, הוא קולט שיש שכבה מתחת לעולם שהוא ראה עד היום ולפרשנות שהוא נתן לעולם עד היום, ובעצם הוא מבין שהמערכת עובדת בצורה אחרת לגמרי. אז זה לא קרה ביום אחד, זה לא היה בהרצאה, זה היה מסע חיים. בוא נעבור לשלב הבא. שהתחיל לקרות. בן אדם עכשיו שסיים עם התנועה הזאת, היית בצבא, הבנתי, והיית משהו רציני בצבא. כן, אז זהו. אז קודם כל, מרץ היה תקופה, היינו בכיכר ברצח רבין, זה היה גם תקופה שזה עוד יותר חיזק את הזהות, לפחות של השמאל מבחינתי. ואז הגיע הזמן להתגייס, ואני בעצם מגויס למודיעין. זאת אומרת, יתרו אותי לאיזשהו קורס לפני הצבא, משהו סודי בצפון, על אזרחי, תקופה, ואני נכנס בעצם למסלול מאוד מעניין במודיעין. להיות מודיעין של ישראל, זה וואו. זה משהו מרשים. האמת, זה משהו מרשים. זה משהו מרשים, ואני אהבתי את זה. זה מרתק. זה מרתק. וזו הייתה גם תקופה בעצם מאוד חמה. זו הייתה תקופה שכבר העבירו שטחים לפלסטינאים, וכל התמונה בשטח השתנתה. זאת אומרת, יחידות שלנו שפעלו... מדברים על גירוש גוש קטיף וכדומה? זה הרבה, זה בעצם הרבה לפני זה, כשבעצם מסרו את עזה ויריחו תחילה, היה לנו, ואחרי זה היה את שכם, ואת כל הערים הפלסטיניות, פעם הם היו בשליטה של צהל. פתאום הן הופכות לשטח A, מה שאומרות שלצהל אסור שתהיה לו נוכחות שם. מה זה אומר בפועל? אז תמיד יש את האנדרקאבר, יש את האלה ש... אבל בצורה רשמית, אנחנו בחוץ, והאיסוף מודיעין נהיה הרבה יותר קשה. והם מנצלים את זה. העסק משתנה שם. היום מדברים על המנהרות, על מתחת הקרקע. אז התחילו לבנות עיר תת-קרקעית בעצם, התחילו לבנות ביצורים והכל תחת האדמה. אנחנו מדברים לפני 20 שנה בערך. אנחנו מדברים בערך על אפילו יותר. אנחנו מדברים יותר על אזור 95-96. אנחנו בעצם מדברים על 25 שנה בערך, 26 שנים. כן, כן. אני קשיש. אתה ממש נראה ילד קטן. תודה רבה. אשתי תשמח לשמוע. אברך, אב החוכמה רך בשנים. ברוך השם, שבאמת נזכה. אז זה... העולם מבחינתנו, מבחינת המודיעין, השתנה. עכשיו, בעצם הוקמה הרשות הפלסטינאית, שהייתה פעם אש"ף, זה היה פעם מוגדר כארגון עוין, זה הפך להיות ארגון רשמי, ותשמע, זה זעזוע לבן אדם שהוא אוהב וחבר של הצד השני, אחד החברים הכי טובים שלי הוא בעצם היה ערבי. וכשאתה במודיעין, אתה יודע כל מה שקורה מאחורי הקלעים של המציאות שבדרך כלל אתה שומע עליה בתקשורת, או אתה חושב שהיא קיימת, ואני מגלה שמה שחשבתי על הצד השני זה לא בדיוק תואם למה שקורה בשטח. על הערבים כאילו. כן, אני לא רוצה לדבר שוב פעם, לא, אני לא באתי לדבר רע, אבל אני אומר, זאת אומרת, אם פעם אמרו, כולם רוצים שלום, אבל יש מיעוט קיצוני של ארגון טרור, זה גאפ, הג'יהאד איסלאמי או חמאס, אבל הרשות, הכלל רוצים שלום.
כשאתה במודיעין, אתה רואה מה קורה גם מאחורי הקלעים של החבר'ה כביכול הטובים, הטובים השוחרי שלום, ואתה רואה את השיתופי פעולה המאוד מאוד קרובים ביניהם. ואז קרה לי ממש, כי שמע, זה סיפור אישי, סיפור שיכול לקחת שעה וחצי, שעתיים. רגע, אתה רוצה להגיד לי ככה, סתם בשביל השומעים מן הצד, בתור איש מודיעין של ככה, שאומר לנו קצת סודות מבפנים. מה שכן, שאנחנו לא אומרים יותר מדי, כן, אבל אנחנו מדברים שעכשיו בוא נגיד כל הפעילויות שיש בעזה וכל הדברים שקורים עכשיו, מה שהחמאס בעצם מציגים, שזה אזרחים תמימים שפשוט נקלעו לזירה, זה לא זה. זה תמיד לא היה זה. אנשי רפואה, עיתונאים לכאורה, שהם בעצם פשוט מחבלים מחופשים. ואז השליטה הייתה בעצם אצל הרשות, אבל גם שם היה את זה, אפילו אצל דיפלומטים, אנשים רשמיים, היה שיתופי פעולה עם האויב הרשמי, שנקרא לזה חמאס, ומה שקורה באיזשהו שלב, התמונת עולם שלי מתנפצת. כל האהבה לערבים. כל האהבה, שוב פעם, זה אהבה שיש שלום, ושיש פרטנר, בוא נקרא לזה ככה. יש מי לדבר. ופתאום אתה רואה שאני לא בטוח שיש שם מישהו שבאמת רוצה. הוא רוצה ללכת עד הסוף, וההסכם שלום זה פשוט, זה שתי טכניקות. טכניקה אחת זה טרור, ואז היו את הפיגועים המזעזעים של אוטובוסים שעפו באוויר, אמהות, ילדים, אזרחים תמימים שעלו לאוטובוס ללכת לחוג, ללכת לשוק, וחזרו... לא חזרו. לא חזרו, אבל גם לא היה כל כך מה למצוא מהם כדי לקבור, זה צריך להבין, זה מזעזע, זה אנשים לא מבינים, היום עם הפיגועים של היום, מברגים, סכינים שזה מזעזע, זה כאילו גן ילדים לעומת מה שאז חווינו בתור חבר'ה צעירים. ואני עובר איזה טלטול כזה, אתה מבין? כי אני קולט שמה שחשבתי, שהפרטנר הזה, שרק צריך לדבר ולתת לו קצת איזה כמה שטחים והוא יירגע, הוא רוצה לטרוף אותך עד הסוף. וקרה איזשהו מקרה, קצת דיברנו לפני השידור, אבל לא כל כך אני יכול לפרט. איזה משהו שפשוט פגע לי לגמרי באמון, בכל ההתנהלות שלנו מול המציאות הזאת, מול המצב הזה. הייתי קצין בעצם כבר. אתה מדבר על ההתנהלות המדינית בעצם, מה שגרם לך בעצם לעזוב את הצבא. כן, אני צריך להסביר, אני הייתי אחרי זה קצין, הייתי קצין מצטיין 3 פעמים, אחד המפקדים, אחד האלוף הפיקוד היה בזמנו בוגי, והחבר'ה שומעים עליו, הוא היה פעם באיזה מפלגה שהתפרקה, וזה, טוב, לא נדבר על בוגי, דווקא אדם חביב, אבל הפוליטיקה היא לא כל כך מטיבה. בעצם אני כבר קצין בקבע, ואני כבר בעצם בשנה הרביעית לשירות, וקריירה מובטחת, אתה מקבל לימודים אקדמיים באיזשהו שלב, אתה מסודר טוב, וזה מרתק, אבל באיזשהו שלב אני אומר, אתם יודע מה? נמאס לי מהקן הקוקייה הזה, מהבית משוגעים הזה, שזה המציאות שאני חי בה. אני בחור צעיר, אני בן 21, עוד מעט 22, כל החיים לפניי, במדינות אחרות בגיל שלי, אנשים כבר לומדים באוניברסיטה, אני כבר 4 שנים נותן פה, ועל מה? כאילו זה משהו שלא הולך להיגמר, כל הזמן אנחנו עושים חשבונות, מה יגידו, לא יגידו, יש לפעמים, אתה אומר, תיכנס בהם, פתאום לא, זה יהיה אירוע דיפלומטי, וזה וזה, ואז... אנשים נהרגים, אמרתי, אתם יודעים מה? היה איזשהו מקרה מסוים, דיברנו, אמרתי, שלום, אני לא ממשיך. אני לא ממשיך. בתור קצין, אז נתנו לך ללכת ככה בקלות? או, זה לא היה בקלות. תראה, ברגע שאתה כבר בקבע, אז בדרך כלל... יותר קל לצאת כבר, כן, זה לא חובה. זה לא חובה, אבל באמת אני הייתי קצין מאוד מקצועי בתחום שלי. השקיעו בי, השקעתי בעצמי. זאת אומרת, הייתי מומחה לתחום הזה של הפנים, של האזור של הפנים, ו... שקצין מבקש להשתחרר, זה זעזוע. כן. מה קרה? השתחררת, מה עשית מיד אחרי זה? או, אז החלטתי שאתה, אני לא ממשיך בצבא, נתתי את חלקי 4 שנים, אבל זה, קיבלתי את זה באמת מההורים. הקטע של ישרות, צדק, אני לא יכלתי להסתדר עם מסחרה. לא אהבתי קומבינות. או שהולכים חלק או שלא, ושם זה לא הסתדר. ואז חשבתי לעצמי, צבא, אני השתחררתי, גמרתי, אבל אני, אתה יודע מי עוד גמרתי? גמרתי עם המדינה. אין לי מה לעשות פה. אחד עזוב את הארץ. תן לי לחיות. אתה יודע משהו? זה מעניין שהרב אומר באמת על ההורים, שקיבל השקפה של באמת של צדק, ולראות את העניין של הצדק, ובעצם גדלת במקום שמרץ. נכון. אז זה מדהים לראות שגם היהודים הכי רחוקים, לכאורה,
המקום שהם באים ממנו זה באמת מקום של צדק, רק הסיבה שהם נוטים למקום הזה שהם נוטים בו, זה מפאת חוסר מידע ותו לא, זה מבורות... זה הסתכלות אחרת. בורות לגמרי, בורות לגבי מי שהם. ברור לי ופשוט לי, שאם היית יודע מה שאתה יודע היום, אז, גם אז אתה היית משתנה, מן הסתם. כן, אבל... לא בטוח, כי כמו שתכף נדבר, והלוואי שכמה שנספיק, לפעמים בורא עולם עושה לך איזה טלטול כזה, כי הרבה פעמים את האינפורמציה יש, והלב לא מתחבר, וכשהלב לא מחובר, אתה פשוט חוזר לאינפורמציה הקודמת. כי ההורים שלי, אבא כבר עליו השלום, אמא שתחיה יקרה, אמא מקסימה, אולי אפילו ראה אותנו, נתנו לי כאלה יסודות טובים. הם באו הרי... הכל העניין של לעלות לארץ, הם באו מדרום אמריקה, במסירות נפש, מתוך נפש יהודי יומיה. אבל השלב הבא, הדתיות הזאת, זה נראה משהו פרימיטיבי שמגביל. אף אחד לא חשב שזה אמור להמשיך הלאה הדתיות. לא הבנתי, מה, סבא, סבתא, הסבא והסבתא של הסבא והסבתא, לא היה להם קשר ליהדות? אז היה, דווקא הסבא היה כהן, אם הייתה מספרת שביום כיפור, הוא היה הולך קילומטרים, הוא היה מבוגר בארגנטינה, להגיע לזה בית כנסת שהיה... במרחקים, כדי לעשות להם ברכת כהנים. זאת אומרת, היה איזשהו, וגם מצאנו איזו תמונה של סבא רבא, עם זקן, עם כיפה, אבל איפשהו לאורך הדרך כביכול המירו להם את זה. שורשי היהודות לא היו, אבל ממש חזקים אז. אני חושב שהם היו חזקים, אבל הם פשוט המירו אותם, כפשוטו, בסוג של אהבת הארץ, המדינה, הישראלי החדש, וזה מילא את החיסרון הזה. זה היה כאילו היהודי, the next generation, הדור הבא. זה לא היה קטע שאני יהודי, זאת אומרת, אתה תשאל עכשיו את אמא שלי, או אמא שלי, טוב, צדיקה גדולה, אבל אני, באדם אחר שהוא נגיד בשמאל, תגיד לו, אתה לא יהודי, הוא ייפגע בעומק נשמתו, מה אני לא יהודי? אני שם דגל ביום העצמאות, כאילו, כי הוא לקח את הערכים האלה לאידיאולוגיה אחרת, אבל בשורש, כולם יש להם את הלב הטהור של היהודי. זה מדהים שהרבה אנשים חושבים שלהיות יהודי זה סוג של לאום. נכון. אמריקאי שנולד באמריקה, והחליט לעבור לגור באיטליה, ו... שתי מקומות האלה יש קורונה. כן, ונולד לו ילדים באיטליה, הילדים הם איטלקים. איטלקים, לחלוטין. נכון. יהודי בכל מקום בעולם שהוא יהיה, הוא יישאר יהודי, כי יהדות זה לא לאום. יהדות נכון. זה דת. גם מי מחליט מי יהודי, מי לא יהודי, זה לא עניין של מה שיחליטו בכנסת. בדיוק. מי שיחליט מה יהודי לא, או לא יהודי, זה מי שהמציא את היהדות, זה בורא עולם בעצם, זה מה שכתוב בתורה, שהאם מייחסת את היהדות, והאבא נותן את היחוס בתוך היהדות, כהן, לוי, ישראל. אז בן אדם שהוא קורא לעצמו יהודי, ומתגאה בגאווה היהודית, הוא צריך להבין שיהדות זה דת. ומתי שהוא אומר, אני יהודי, הוא מסמל בזה את הברית מילה שיש לו, את התפילין שהוא מניח, את המזוזה שיש לו בדלת ואת השבת הקדושה. לגמרי ככה. עזבת את הארץ. כן. איפה נחת? אז כל החברים אמרו, סל המזרח, יש שם שנתי. האמת? שקט ושלווה היית? שותקים. אז בוא אני אגיד לך מה הייתה הטענה שלי. אני הגעתי למצב שלא יכלתי לסבול מכילה מכולנו, לא את הישראלים, ולא את השכנים שלנו, הבני דודים. עכשיו אומרים לי, סל המזרח, אומרים, השתגעתם? הכל מלא ישראלים שם, כולם מדברים עברית, פרות קדושות וישראלים. וואי, הדבר האחרון שאני אשמע עברית, אני לא יודע מה יקרה לי. וואו. לא רוצה לפגוש את החבר'ה האלה. רצית לעזוב לגמרי כל מה שקשור לי. אני אזרח העולם. וואו. יש לי שכל, יש לי כישרונות, תן לי, קודם כל תן לי להשתחרר מפה, אבל איפה אין ישראלים? על גבי הגלובוס, איפה אין ישראלים? זה כבר לא שלא אהבת יהודים, לא אהבת ישראלים אפילו. כל מה שיש לו... יהדות, גם אצלי שוב פעם, זה מה שאמרנו. ישראלי, יהודי, זה אותו עניין. אז כאילו, אין הפרדה. אוקיי. עכשיו, לך תמצא מקום שאין בו ישראלים. באנטרטיקה יש ישראלים. אז איפה נחת? איפה שיקר. שהם נבצעים, לא תמצא הרבה ישראלים. שוויץ. אז הלכתי יותר, הלכתי לסקוטלנד. סקוטלנד. סקוטלנד זה חלק מבריטניה, מקום מהמם. אחד הדברים הנחמדים שם ש... It's a great place, mate. Yes, it's very good. אבל יש בעיה. מה הבעיה? אני רואה שאתה מכיר את החבר'ה, הגברים הולכים עם חצאיות שם. אז בוא לא ניכנס לנקודה הזאת, כי בוא נמחק כמה קטעים מהעבר. רק באירועים רשמיים, כן? ברחובות לא כולם, אבל... אתה הלכת עם חצאיות, הרב גלד? בוא נעבור נושא. אני מתרחק עוד מטר. תשמע, מנהג המקום. אוקיי. תשמע, יש הלכה. ברומא... אני רואה שבאולפן יהיה פה לחץ. הדוסייה שלכם מאוד מעניין, ואני רוצה שאתם תגידו עכשיו לצופים שלנו ולמאזינים שישתפו את התוכנית הזאת, כדי שלא רק אני אהנה מזה, ולא רק הצופים שנשארים עכשיו, שנמצאים עכשיו על ה...
הפלטפורמות של ערוץ 2000, שעוד אנשים ישתפו, ועוד אנשים יזכו לדו-שיח המעניין הזה, ולזיכוי הרבים הגדול הזה. את האמת, מי שמפספס את המילים של הרב גלעד עכשיו, זה פשוט פספוס לחיים. גם של הרב רפאל. מה שאנחנו הולכים עכשיו לשמוע, אני את האמת שמעתי קצת את ההקדמת הפרומו. אז מי שנהנה עד עכשיו, תדעו, אתם עוד לא שמעתם כלום. תכף אתם תשמעו באמת על הדברים, אני מבקש מכולם. אם יש לכם עוד חברים שאתם יכולים לשתף, בוודאי זה זמן טוב לעשות את זה. מי שכבר יש לו את האמצעות ואת את האמצעים ואת הדרך להיכנס דרך הטלפון, דרך הלוויין, דרך לא משנה מה, לשתף בכל האמצעים שאפשר. דרך הפייסבוק, דרך היוטיוב. מה שאפשר, הכי, ממש ממש כדאי, כי זה, חוץ מהזיכוי הרבים הגדול, גם זה באמת מסרים לחיים. תראו, אנחנו מדברים פה עם יהודי שעבר כברת דרך, אין חכם כבעל ניסיון, וכדאי מאוד מאוד ללמוד ממנו. ובמיוחד בן אדם שלבש חצאית פעם. לא, לא, בוא, בוא, סליחה. אני ראיתי אנשים לובשים חצאיות. בוא נגיד את זה ככה. אוקיי, בסדר, סליחה. כן. אתה בסקוטלנד, מה אתה עושה שם? חצאית נשרפה, ברוך השם. לא, בוא, לא נכנס לזה שוב. חבר'ה באולפן מתחילים לזוז באי נוחות. הסקוטים, הגברים לובשים חצאיות. זה לא קשור אליי. אוקיי, ברומא תהיה רומני, אמרנו. וזהו, כן. בכל אופן, אחד הדברים מאוד היפים שבסקוטלנד, שזה אחד המקומות עם ריכוז הג'ינג'ים הגבוה בעולם, ואני בתור ג'ינג'י השתלבתי, אמרתי, פה אף אחד לא יעלה עליי. זה אנדרקאבר גמור. חזק. אז הגעתי לשם בעצם. אף אחד לא יודע שאתה יהודי. אף אחד לא יודע שאני יהודי, אני מסתיר את זה, אני לא רוצה בכלל שידברו איתי על זה. אין קשר. אין קשר. עכשיו, בגלל שההורים שלי הם בעצם דרום אמריקאים, אמא ארגנטינאית, אבא עליו השלום, שיהיה לי בנשמתו, ממש השבוע הקרוב זה היוצאיד. ברזילרו. אז הוא מברזיל, כשבמקור המשפחות הם מפולין וניצולי שואה, הסבים. אז אני יכול להגיד שאני ארגנטינאי, מצד האמא, אני יכול להגיד שאני ברזילאי, גם יודע את השפה, אני מדבר את השפות האלה, ונסתדר. היה לי גם מבטא באנגלית די טוב, נתתי אנגלית די טוב, ואני מגיע לשם, והכל בסדר, החיים הטובים, גבעות ירוקות, כבשים לבנים, שמיים כאלה אפורים, משהו כזה מיוחד, זה אזור... הערים הגדולות זה ערים גדולות, אבל האזור הכפרי, פתאום, אתה יודע שאתה במודיעין, אתה בבונקרים, אתה בבטונדות, אתה בבניינים, פתאום... אוויר, אוויר, חמצן. השיער מתחיל לגדול. לא יודע אם מי שהצופים יכולים לראות, יש לי פה קצת פעות ארוכות, אז זה היה 360 מעלות התחיל לגדול. זה נקרא תעשה ולא מן העשוי. נכון, לא. זה קסטם. זה פסול להיות סוכה. זה בדיוק. אבל אוריגינל. אז השיער מתחיל לצמוח. בתור קצין, אתה כבר לא צריך להיות עם השיער קצוץ, ולצחצח נעליים, משוחרר, חולצה בחור. איך הגעת לבורא עולם מסקוטלנד, ריבונו של העולם? באמת, באמת מה ש... מה קשור פעיל מרץ בסקוטלנד פתאום מחליט להיות דוס? אז זהו, אז מה שקרה שממש לא החלטתי להיות דוס, ובטח לא ישראלי ולא יהודי, פשוט החלטתי לעשות איזה טיול טוב, ואז להתחיל ללמוד, ולהתקדם, רק מה שקרה, איפה שאני לא הולך, שואלים אותי מאיפה אתה. עכשיו, כל החבר'ה הצעירים שם, טיילים, התרמילאים, שואלים אחד את השם מאיפה אתה, צרפת, קנדה, שוויץ, בלגיה, בסדר שלום. אותי היה איזה קטע ש... אני אומר להם, אמא שלי מארגנטינה, טוב, אז... אבל מאיפה אתה? אבא שלי מברזיל. ואתה? לא יודע, אורוגוואי, משהו באמצע, תעשו איזה ממוצע. לא היו מניחים, הרגישו כאילו, אתה רואה משמיים? למה אתה לא אמרת ישר ארגנטינה? למה אתה... כי היה לי קשה להגיד את זה, כי אז המפתח שלי לא יהיה מושלם, וזה... נתתי להם להבין, אבל הם הרגישו שזה... אתה לא נראה. כי צוחקו אותך. ניסיתי צרפת אולי, אתה יודע, ריש, ככה. אבל אף אחד לא ידע. עד שזה אחד, היה לי איזה חברותה. אתה יודע, בדרך כלל מטיילים, תרמילאים, נפגשים, וקובעים לעשות טרק, מסלול ביחד. פגשתי בחור הוא היה מאוסטרליה. דניאל קראו לו, לא יהודי. והוא היום זה נקרא חופר, אז הוא היה קודח. כי זה דרגה מעל חופר. אז מאיפה אתה? רגע, אבל אתה נראה לי כזה, האף שלך כזה, האוזן שלך ככה. לא משחרר, ולא גאה לי, הייתי מורח איתו. אמרתי, באת לטייל או לעשות לי חיים שכאלה? בוא נתקדם. יום אחד, השובב הזה, באישון לילה, היינו מתארחים באכסניות נוער כאלה, הוא יורד לדלפק, מחטט במגירות, מוצא את הספר אורחים, מחפש שם עד שמגיע לצילום דרכון שלי, מגלה שאני מישראל. יו! עכשיו, אני בבוקר קם, אני לא יודע כלום. אם אני בן אדם חילוני, חיים ארץ של פעם, שהיה בקבע בצבא, הוא קם בבוקר בלי רגליים. אז בגלל שהייתי יפה נפש, אז זה היה מקלקל את הפירמה, אז לא בדיוק היה, אתה מדבר על תחום אולי... מרוקאי. לא, לעדות, אז זה הפועל, שאנחנו נשאר רגועים, מה שנקרא, אני רואה שאתה כבר מתחיל לזה. לא, הוא הצבן אותי, מה הוא נכנס לך לכיס? בוא נמד את הדבר. זה לא כלום. אני קם בבוקר, אני רואה את הבחור,
בא אליי עם חיוך ענק. השמש זורחת. עכשיו, בגלל שיש שם חבר'ה עם חצאיות, וזה ניבלתי, כאילו, אמרתי, אולי הוא מתכנן הלאה, אני לא יודע, כאילו, הוא בא אליי עם כזה חיוך ענק, אמרתי לו, דניאל, מה קורה? ואני מתחיל ללכת אחורה. אומר לי, I can't believe it. אני לא מאמין. אמרתי לו, מה אתה לא מאמין? בדיוק, לא, it can't be, זה לא יכול להיות. אמרתי לו, תקשיב, אני מתחיל להילחץ, מה אתה לא מאמין? הוא אומר לי, you're from Bible Land? אתה מארץ התנך? עכשיו, אני מנסה לחשוב מה זה Bible Land, מה זה ארץ התנך? כאילו, אני עכשיו סקוטי מבחינתי, כולם קראו לי שם ג'וני, במקום יוני, יונתן, ג'וני, שם משפחה גלד, אז עושתי לו מק, כי אצל הסקוטים, כל שם משפחה מתחיל במק, מקדונלדס לדוגמה, זה סקוטי. אז ג'וני מגלד. מגלד. אז הוא אומר לי, אתה מבייבלנד, מארץ התנך. אני אומר לו, איזה תנך? הוא אומר לי, אני ראיתי, אני בדקתי. אמרתי לו, אתה מבין שההגדרה שלך זה מציצן? אתה מציץ לאנשים בחומרים חסויים? אומר לי, לא, לא, אבל וואי, ואיזה יופי, ויש לי מלא שאלות. אמרתי לו, תשמע, שמע, שמע, שמע. אוקיי, אין לי שום קשר לא לבייבל ולא ללנד, לא לארץ ולא לתנך. באתי לטייל, אתה רוצה לטייל או אני אמצא לעצמי מישהו אחר יותר רגוע, יותר נורמלי, אז הוא אומר לי, בסדר, אבל רק תן לי שאלה אחת, לשאול אותך, ואני אני לא שואל אותך יותר כלום. אמרתי, לך תדע איזה שאלה, הוא ישאל אותי. אומר לי, תגיד, זה נכון? אמרתי לו, מה נכון? זה נכון אצלכם שזה ככה? אמרתי לו, שמה? זה נכון שאצלכם במקום מכוניות יש גמלים? אני אומר לו, מה? אתה הולך לעבודה על גמל? הוא רק כאילו סרטים על התנך שכולם על גמלים. אתה יודע, אתה יודע, אני הייתי בגלגול קודם, היינו בברזיל, ושם בטוחים ב-100% שבארץ ישראל יש חול ופצצות. אה, יפה, זה כבר יותר מתקדם, יותר מודרני. חול ופצצות. ופצצות, כן. זאת אומרת, הגמלים כבר מתו מהפצצה. כן, בדיוק, משהו כזה. זה ככה חושבים באמת שיש בארץ. תראה, שמה, לא היה בויקיפדיה אז, אתה מבין? הוא עוד ראה את הסרטים של מוזס, של משה רבנו ועל הגמלים. אוקיי. אמרתי לו, בוודאי שכן. אמרתי לו, אני לוקח את הגמל שלי, קושר אותו לג'יפ החדש, ואני נוסע עליו, מה אתה מדבר? קיצור, אמרתי לו, אל תדבר איתי על זה יותר. קיצור, אנחנו לא נאריך, באמת, עברתי איתו איזשהו מסלול, איזה מסע, ואיכשהו בדרכים, לא דרכים, אחרי שהוא נתן לי ממש שבועת צופים, זה שבועת מטיילים, שהוא יותר לא מזכיר את הנושא, הוא הזכיר והזכיר והזכיר, שזו הייתה טעות חמורה מצידו. הגענו לאיזה אי בצפון של סקוטלנד שנקרא איי אורקני. זה איים בצפון הרחוק. עכשיו, יש שם איזה משהו מאוד מאוד מוזר באזורים האלה, שיש שם שרידים ארכיאולוגיים של מעגלים מאבן. דומה למי שמכיר סטונהג' באנגליה. זאת אומרת, זה איזשהו עיגול, מעגל גדול של סלעים ששוקלים טונות ומסודרים בצורה מופתית בעיגול. עכשיו, הארכיאולוגים נחבטים בשאלה מה זה היה בדיוק, על מה מדובר, ושהירח מלא זה עושה. טוב, אף אחד לא ממש מסביר מה זה. יש כל מיני תיאוריות. אנחנו מגיעים לאי הזה, אחרי מסע ארוך, חוצים עם איזה מעבורת, מגיעים לשם, הוא כולו מה שנקרא היום באורות, מתלהב, מה זה, על המקום, מלא אבנים, כבשים, ואני מתחיל להרגיש רע, פיזית. אני מתחיל להזיע, אני מרגיש שיש לי חום. אני לא מרגיש טוב. עכשיו, אני לא מבין בדיוק מה קורה להם, אני מרגיש רע, פשוט ככה. אמרתי לך, תדע, אולי מחלת ים, וירוס, קורונה, לא, חס שלום, אבל חס שלום, אבל זה וירוס, אתה לא מרגיש טוב, אז עוד לא היה קורונה. בקיצור, באותו לילה, הוא הולך להצטלם עם האבנים וכולי, באותו לילה אני פשוט הרגשתי מאוד גרוע, קדחתי מחום, וזה היה ממש מוזר, זאת אומרת, לא חוויתי כזאת תופעה. יום למחרת אני אומר לו, דניאל, אני לא יכול להישאר פה. אני לא מבין מה זה, לא טוב לי פה. אני עולה על המעבורת, ואני פשוט חוזר ליבשה, לסקוטלנד, אני לא יודע מה יש פה, לא טוב לי פה. אני, מה, הכל מדהים, ותראה, וזה אבנים עומדות, וזה וזה. אמרתי לו, אתה רוצה להיות איתי, תהיה, אתה רוצה להמשיך הלאה, אתה משוחרר בכלל, אתה גם קצת מעצבן, אז עד רבה. אמר לי, לא, אחוות המטיילים, אחוות התרמילאים, אחווה, תעלה על המעבורת. עולים על המעבורת בבוקר, ממש מוקדם, ככל שמתרחקים מהאי הזה, אתה מרגיש יותר טוב. מתרחיש יותר טוב. מה היה באי הזה? מה? זהו, אני לא... עד עכשיו לא יודע. או, אז הלכתי לאינטרנט קפה. אז היה, אנשים היום שלהם בזה, היה מקום שאתה יכול לגלוש. ואני עושה חיפוש, מה זה הדברים האלה, מה? אז יש כל מיני תיאוריות, אבל התיאוריה המרכזית, שזה אתרי פולחן, קדמוניים, מתקופת האבן המאוחרת. ככה כתוב. עכשיו מסתבר שמה זה אתר פולחן? מה עושים בתור פולחן? שרים שירים? לא. מקריבים קורבנות לאלים. מה האלים הכי אוהבים לאכול, אתה יודע, הרב? בני אדם. אבל לא סתם בני אדם, לפי חלק גדול מהתיאוריות,
תינוקות, ילדים קטנים. מולך. ממש כמו המולך. שמקריבים את התינוקות, את הילדים הקטנים שלהם. זה התקופה הנאוליתית, תקופת האבן המאוחרת. רגע, זה קיים גם היום? המונומנטים, המקום עצמו קיים. האנשים שעושים את זה? לא, לא. יש היום כל מיני משוגעים אחרים, כל מיני כתות וכו', אבל לא, זה דבר שהיה בעת העתיקה. אוקיי. אבל... אתה היית שם והגוף שלך הגיב לזה. הרגשתי לא טוב. עכשיו אני בא לדניאל, אני מדפיס לו, אני אומר לו, אתה רואה? הנה, תסתכל. הוא אומר לי, מה תסתכל? אמרתי לו, אתה, כשעשית על עצמך סלפי, אז התחילו הסלפי הראשונים, מצלמות כאלה של קודק, על האבן הזאת, זה כמו להצטלם במשרפה באושוויץ. זה מקום שרצחו פה חפים מפשע. האדמה פה ספוגה בקורבנות אדם. אחרי זה היו שם הוויקינגים, הם אהבו נערות צעירות להקריב לאלים. זה חלק בית יוסף מבחינתם. כאילו, עמים עם שגעונות כאלה, עכשיו יש תיאוריות שזה כן או לא, אבל הנקודה הייתה, אמרתי לו, אני הרגשתי משהו. הרגשתי שהמקום הזה רע, משהו פה לא טוב. הוא אומר לי, אתה יודע למה? חביב, היית ממש רוחני. אז זהו, אני... טוב פעיל מרץ. אז לא סיפרתי לחברנו ולמאזיננו, שאני, החלום שלי היה להיות פיזיקאי, מדען, אני הייתי באדם מאוד ריאלי. היה לי צד אומן, אהבתי לצייר, מוזיקה, אבל... זה לא בשבילי התופעות האלה. וכשזה קורה לי פתאום, מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, אתה יודע למה זה? עכשיו, אני באמת זורם איתו, למה? אתה מבייבלנד. כי אתה מבייבלנד, אתה יהודי. ידעתי. אמרתי לו, דניאל, זה נגמר. גט קריטות, ביי ביי, אתה לי אחרי, אני הימינה, אתה הסמאיל, גמרנו. וואו. הוא קצת נפגע. לאן הלכת? אז אני המשכתי הלאה, הוא הצטער קצת, אבל אני המשכתי לעוד... לצערי הרב, נשארנו 10 דקות. 10 דקות? אז אנחנו חייבים לזנק. זה לא מספיק לנו. זה לא מספיק, אנחנו צריכים איזה 5 שעות. מה קורה אחרי זה? אז בקצרה, ממש בקצרה, אני עובר לעוד כמה וכמה מקומות, ואיכשהו שוב פעם הזהות שלי נחשפת. בתור איש מודיעין זה לא צלש גדול. מה זאת אומרת? איך זה יכול להיות? כל פעם מישהו מציץ לי במסמכים, מגלה שאני... מה שרודפים אותך? פשוט רודפים אותי. ופעם אחת מה קורה? אנחנו יושבים באיזושהי אכסניה, מלא חבר'ה צעירים. אם יהיה לי דחכה בקצה השמיים, משם יקחך. כפשוטו. וואו. ממש ככה. מדהים, פשוט. זה ממש קצה השמיים. אי אפשר להיות, לברוח מלהיות יהודי. אבל אתה יודע מה הדבר הכי מוזר? אנחנו בורחים ממתנה. איזה בושה היום אני מרגיש, בן אדם בא לתת לך $1,000,000 ואתה בורח ממנו. הקטע שאתה אתה לא... פשוט לא מודע לזה. הקטע שאתה גם לא בורח תכלס, כי הקדוש ברוך הוא בכל מקום. נכון. ואתה בורח ממך אליך אברח. ממש ככה, ממך אליך אברח. כפשוטו ככה. והיהודי שבפנים, דווקא שהוא נמצא במקום כזה רחוק, בעצם מכל הסביבה היהודית, אני אומר לך, בכל העולם כולו, גם בארצות שיוצאים, וגם כל מיני קהילות יהודיות שיש באי שם, אני רוצה להגיד אונלולו, כן. אבל בכל מקום בעולם, ממש במיוחד כן. בארצות הברית, מגיעים אפילו ישראלים מפה מארץ, שפה בארץ הם רחוקים מאוד. שם נפתחים. שם הלב פשוט פוף, נפתח. זה למה? כי שם הגאווה היהודית הזאת, החיפוש לכם. של איפה אבא, איפה בורא עולם, איפה היסוד שלי, איפה השורש שלי. ממש. שם זה באמת, אתה רואה את להיות, אין העם לבדד ישכונו והגויים לא יתחשב. זה ככה, כי אני גם חושב שאין שם את האיום. אתה לא מרגיש מאוים. זהו, אתה לא מרגיש את האיום בדיוק. במיוחד בתור אחד שרואה אותנו בתור... כן. לא אגיד את זה. חייזרים במקרה טוב. בכל אופן, באחד האירועים, וככה, אני אגיד את הנקודה הזאת, ואני אקפוץ ישר לכיוון אחר שהיה שם, זה שוב פעם, סיפור ארוך בהרצאות, זה שעה וחצי, יכול להיות יותר. עוד נקודה אחת. מקבלים פה את התמצית. הגעתי לאכסניה אחת. יושבים כל החבר'ה ליד האח הבוער, ממש אווירה טובה, שרים עם גיטרות, אחת לפנות בוקר. הדלת נפתחת, בום! איפה אתה נמצא עכשיו? עכשיו אני נמצא באי שנקרא סקאי. סקאי? שזה שמיים באנגלית. כן. למרות שהם כותבים את זה גם עם אי. שזה גם בסקוטלנד וליד סקוטלנד? זה במערב סקוטלנד. אוקיי. עברתי פשוט הלאה, נשארתי בסקוטלנד רוב המסע. יושבים שם, אני חלק מהצוות שם גם של האכסניה, נכנסתי לעבוד שם, ופתאום נפתחת הדלת, עומד מולי שד אדום. מה? מה זה שד אדום? אני אומר, מי זה זה? זה פיטר. זה ראש המוסדות. הוא הראש של האכסניות האלה. והוא עצבני. הוא מתחיל לצעוק, הוא מסתכל אחד-אחד וצועק. איפה החתיכת, באנגלית, איפה החתיכת, טו, לא נגיד את המילה, מישראל. וי? וי, גם אני אמרתי וי. בפן עליך. כולם מסתכלים אחד על השני, מאיפה הוא הגיע? עכשיו אף אחד לא יודע שאני בכלל משם. וואי. הוא אומר שיגיד עכשיו, שיקום, לפני ש... אני נושא לו, היי פיטר. הוא אומר לי, זה אתה, אה? זה אתה, it's you, hey, it's you, hey. אמרתי, אני החתיכת, זה היחיד מישראל פה, מה הבעיה? הוא מתחיל לצעוק עליי, תתביישו לכם, כובשים, רוצחי ילדים, נאצים, עשיתם להם מחנות ריכוז, מדינת אפרטייד.
עכשיו, אני בכלל לא מבין על מה הוא מדבר. אני חושב אולי ביי אורקני שם, עם הכבשים קרם, אני סקוטי, אני לא מבין מה רוצה. אתם, אמרתי לו, מה אתה מדבר? אתם, על הפלסטינאים. כאילו הוא אומר את כל הדעות, שגם אני אחזתי בחלק מהם. אומר לי, אתם הישראלים, כביכול כבשתם עם אחר. בואו נגיד ככה, אם היית פוגש את פיטר בגיל 16-17 פה בארץ, אני מגייר אותו למרץ. היית נותן לו חיבוק, שם לו שלט. שמח שאתה איתן. ויוצאים איתו לוואו. לפעילות. ועכשיו אתה פוגש את פיטר. הוא תוקף. שמה. שמה. מה קורה שם? עכשיו הוא תוקף אותי, ואני לא מבין מאיפה זה בא לי. אני נעמד ואומר לו, פיטר, מה הבעיה שלך? בוא, דבר פתוח. אבל אתם, כובשים, כובשים. ואז פשוט יוצאת לי שאלה, שתוך כדי שזה יוצא, אני אומר, מאיפה זה הגיע? אני אומר לו, תגיד לי, פיטר, על הבייבל, על התנך שמעת? הוא אומר לי, כן, the Bible, התנך. עכשיו, מרוב שהוא חפר לי עם הבייבל, לנדרץ התנך, יצא לי. הוא אומר לי, נו, מה תנך? מה קשור תנך? אמרתי לו, מה כתוב בתנך? אנחנו הפלסטינאים שאתה צועק. אתה רוצה להגיד לי שמיסטר מרץ, זה היה שוק, פתאום יוצר ארגומנט, בעצם הצד שלו בוויכוח, אתה שולף את התנך. שולף את התנך. אתה רציני איתי? ותוך כדי, אני אומר, מה, אתה נורמלי? זאת אומרת, אני מדבר איתו, אבל אני... זאת אומרת, אתה עכשיו תופס את העמדה. זה כאילו הוא דיבר על המשפחה שלי. כי כמו שאמרת, שם... יהודי זה יהודי. זה יהודי, זה עם ישראל. זה לא פה שאפשר להתווכח בינינו. אז פתאום הוא מדבר על המשפחה שלי. עכשיו, זה כבר עניין של... תשמע, כבוד המשפחה. מה עוד אמרת? אז מה יש בתנך? אני אומר, מי כתוב שם? אנחנו או הם? הוא מתחיל להתבלבל. אמרתי לו, בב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 
כתוב. הוא אומר, זה היה פעם, זה לא מה שהיה, היה, זה כאילו זה מפעם. אמרתי לו, מה אתה אומר זה מפעם? מעניין מאוד. אז אמרתי, איזה משהו, הזמן קצת דחוק, אבל נגיד את זה בכל זאת. אמרתי לו, אתה יודע מה, עזוב את התנך, את האום, אתה מכיר את האום, האומות המאוחדות? הוא אומר לי, כן, ומה? אמרתי לו, ב-29 בנובמבר 1947, הייתה תוכנית החלוקה באום. שם החליטו, על בסיס התנך שאתה כופר בו, ככה אני אומר לו, פיטר, שעם ישראל שייך לארץ ישראל, כי זה כתוב בבייבל, בתנך. יש לך משהו להגיד על זה? ואמרתי לו, ויותר מזה, אתה יודע מה קרה היום למחרת? כל צבאות ערב תקפו את היהודים שהיו בארץ ישראל. אתה יודע מה קרה אחר כך? ניצחנו. כי כנראה מי שכתוב בתנך הוא הבעלים האמיתיים. ואני אגיד לך עוד משפט אחד, ועכשיו עשיתי קצת טעות. זה רשי הראשון בתורה. בדיוק, נכון? שיהיה לך טענה לגויים. הסקוטים הם שונאים את האנגלים. הם תחת כיבוש של האנגלים. המלכה אליזבת, בריטניה, מה זה בריטניה הגדולה? היא קולטת את אנגליה, את סקוטלנד, אירלנד וויילס. אז הסקוטים שונאים את האנגלים, כי הם כבושים תחת הבריטים, כפשוטו עד היום. Okay. נתנו להם דגל, למנון, אבל הם עדיין תחת המלכה אליזבת. Okay. אמרתי לו, ואם כבר אתה רוצה לדעת, כשהבריטים היו אצלנו בארץ ישראל, קראנו אותם מה שאתם בחיים לא הצלחתם. יואו. איך שיצאו לי המילים, רציתי להחזיר אותם מהר, אתה יודע, כחץ ביד גיבור, זה כבר יצא. טוב, שלא הבאת לו נבוט. בדיוק, או גרזן. תן פה, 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 פה. תן, חוון בזה. סגנון דה. הבן אדם החליף צבעים, חטף איזה זעזוע, לא אמר מילה, עבודת המידות, פשוט טרק את הדלת ונעלם. ואז זה קרה. אם הייתי צריך איזה מכה בפטיש, זה קרה. כל החבר'ה, שמלא חבר'ה צעירים, 18, 19, 20 פלוס, מתחילים למחוא כפיים. ג'וני, ישראל, ג'וני, ישראל, יוני, ישראל. ואני כזה, ישראל, ישראל. אני הגנתי על ישראל? כאילו, אתה רציני? אתה יודע כמה דברים יש לי להגיד על המדינה, על היהודים? אני הגנתי על ישראל. אז משהו, שאלת איך זה קרה? אפשר להקפיא את הזמן, יונתן השדור. הלוואי, את האמת, אני אגיד לך את האמת, אני מנסה לחשוב, אולי אני אכנס ואגיד כאילו, וואו, איזה סיפור, אבל אני רק מרותק ולא יכול... מה זה? רק התחלנו על זה. אם הייתי מסכם את הכל בשאלה אחת, איך זה יכול להיות שבן אדם שהכי אתאיסט, הכי כופר, הכי הזה, פתאום נולדנו על ניצוץ הקטן הזה... דווקא במקום הכי מרוחה כזה. אני מדבר איתך, יש לנו פה בעיה של רק שתי דקות, ועוד סיפור רחב לפנינו, ואנחנו טוב, אנחנו נצטרך לי... נשאר עד 12 בלילה. לא, אין לנו זמן. אנחנו נגנוב עוד 5 דקות אולי מהשעה הבאה, עוד 5 דקות, אבל יונתן, אנחנו צריכים, יש לנו ממש קצת זמן. טוב, עכשיו זה נהיה קשה. היה לך פה סיפור עם פיטר. פתאום קלטת שאתה חביבי, אתה ישראלי, ויש בזה צד שגם להיות גאווה, קצת גאווה ישראלית, גאווה יהודית. בדיוק. ואתה
עובר איזשהו מהלך רוחני שמחזיר אותך לדרך אבא. אני רוצה שתיתן לנו את המהלך הרוחני הזה שעברת, ונקפוץ ונדלג לזקן הארוך ולפאות שיושבים פה מולי. זה ממש קשה, אבל נעשה את זה, כי שוב פעם זה לפחות, אבל בואו ננסה לגעת בעוד איזה נקודה. סיפור גדול מה שקרה שם אחר כך עם פיטר ובאכסניה, בדרך לא דרך הוא מינה אותי למנהל שם. קראו שם דברים שזה פשוט ניסים מעל הטבע. על זה נאמר, ברצות השם דרכי איש גם אויביו יש לי ממו. פשוט ככה. וואו, מדהים. באיזשהו שלב הוא ניגש אליי, כשהייתי בטוח שהוא בא לרצוח אותי, ואומר לי, מישהו כמוך חיפשתי. אמרתי לו, על מה אתה מדבר? הוא אומר, עלינו הסקוטים אפשר להגיד הרבה דברים. אמרתי לו, נכון, בפחת הקטע עם החציות והכל. אבל הוא אומר לי, אבל דבר אחד אי אפשר לקחת מאיתנו. אנחנו נאמנים למורשת שלנו, לעם שלנו, יש להם שבטים, תרבות שבטית, כל אחד יש לו צבע חצאית אחרת. אז גם אתה הראית עכשיו נאמנות בעצם. והוא אומר, אני ראיתי עליך, כל המטיילים פה, אחד צרפתי, אחד בלגי, אם אני שואל אותם מה, אתם אומרים, שהמדינה שלהם שתשרף, העם שלהם. אתה הגנת לעם שלך? בן אדם כמוך אני רוצה פה בהנהלה. אני לא יכול לסמוך על מישהו אחר. מביא לי את המפתחות וסטפה של פאונדים. וואו. אומר לי, מי מחר? עכשיו מה שקרה... תראה מה זה, זה מסר אדיר, זה איזה מסר אדיר. זה פשוט לא נורמלי. באים אנשים יהודים... הרב, איך אפשר לסיים ככה, הרב? אי אפשר לסיים. רגע, רב, סלב, סלב, חמש דקות בעזרת השם. אני מאמין שנצטרך להיפגש בעוד איזה הזדמנות. בעזרת השם. אני אגיד בסוף רק את הפאנץ' הסופי, אבל באמת, למאזינים והמאזינות, בעצם רק התחלנו את הסיפור. אבל בואו אולי נלך, ממש אני אגיד בכותרות. יש נקודה של קוד יהודי שאתה סיפרת לי עליו, שנקרא שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אני רוצה לשמוע את הנקודה הזאת, ולצערי הרב אנחנו נצטרך לעבור לשלב הבא, לחלק הבא. החלק הבא של התוכנית, דרך אגב, זה עניינים של... מהכי חשובים. צו השעה עכשיו, עניינים של שלום בית וחינוך ילדים, של זמן הקורונה שכולם סגורים בבית. הבאנו לפה את אחד המומחים שכבר הגיע לפה, הוא מומחה בו בחוץ. אז אנחנו ממש בחמש דקות. נאמר, הרב אליהו נקה שיהיה איתנו כאן בשידור. כן, הרב אליהו נקה שכבר פה, כבר מחכה. מנהל מחלקת שלום בית בהידברות, גם זה נורא. כן, הוא פסיכותרפיסט ויועץ זוגי כבר הרבה זמן, ניסיון מאוד רחב, והוא... אולי יהיה לך לפרש מה הקונפליקט שהיה... יכול להיות באמת, יכול להיות. אני לא פחות מקונפליקט זוגי. אולי נשאל אותו את זה אחר כך. שמע ישראל. אז זהו, אז באיזשהו שלב אני מחליט שאני רוצה להתחיל לחקור דתות. כי אני מאוד מתחבר לעניין הזה שאני יהודי, אבל מישהו שם זורק לי, ומי אמר שאתם אמת? כל הכבוד, מלא דתות בעולם. זה סקוטי זורק לי. אמרתי לו, שאלת טוב? אני מתחיל לשבת במשך חודשים בספריות, לומד נצרות, איסלאם, בודהיזם, הינדואיזם, מורמונים, כתות. אני פשוט רוצה, אני צמא לשמוע ולהכיר. אני מגלה שבדתות השונות, שכולם זה עולמות בפני עולמות, אבל כשאני רואה משהו באמת חזק, מוסרי, עוצמתי, המקור אצלנו. המקור אצלנו, אז אני אומר, אז למה אני הולך לכל זה? אבל בדרך לא דרך, אני מתגלגל למנזר בודהיסטי טיבטי בסקוטלנד. איך זה קשור לסקוטלנד? זה המנזר הראשון באירופה בעצם, של טיבטים שברחו לאירופה. מנזר טיבטי בסקוטלנד. טיבטי בסקוטלנד הראשון. אתם חושבים שאלה שבמזרח, רק עושים מדיטציה, הכל כזה פיס, הכל שלווה. גם ביניהם היו הרבה שפיכויות דמים, עם הסינים, היו שם זה, והיו קבוצה שברחו, והקימו מנזר באיזשהו עמק, מנזר סמי אלינג. אז אתה הגעת למנזר טיבטי. ויש שם כל מיני דברים מוזרים, וקורה לי איזשהו דבר שלאט לאט אני מתחיל להרגיש לא קשור. כשאני נכנס בעצם למנזר בפעם הראשונה, יש לו דלת מאוד מאוד נמוכה. שתוכל להתכופף. זהו, ואני מנסה להבין למה הדלת נמוכה. אני אומנם 1.90 מטר, אבל גם באדם 1.70 מטר צריך להתכופף. פשוט כדי להשתחוות לפסל שמונח שם בכניסה. וואו. אז אני נכנס הפוך עם המכילה מכבוד הזה, עם הצד השני. וזה גם גרם שם קצת לבלגן, אבל באיזשהו שלב, גם במדיטציות, היה איזשהו שלב שאי אפשר לספר את זה ככה בשנייה, אני אספר אולי נקודה, היה איזשהו שלב שאני מרגיש לא שייך, ואני חווה שם באחת המדיטציות איזושהי חוויה, זה ב3:30 לפנות בוקר, כנראה אני נרדם, אני פשוט, אני מוצא את עצמי אומר שמה ישראל, עכשיו איפה אני יודע שמה ישראל? יש לי אח, שכשהייתי קטן, הוא חזר בתשובה, הוא נהיה רב, ונסע לברזיל, הוא רב בברזיל היום. נסע בשליחות. ולפני שהוא נסע, הוא אמר לי, תמיד לפני השינה, או כשאתה מפחד, תגיד שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. זה המנטרה של עם ישראל. כך הוא אומר לי, בגיל 8-9. שנה, אני זוכר שאמרתי את זה לפני השינה, ילד חילוני לגמרי, אחרי זה שכחתי מזה. פה באמצע המדיטציה, אני נזכר בפסוק הזה, ותוך כדי שאני נזכר בפסוק, אני חולם,
פשוט אני רואה עיר מוקפת חומה, עם גגות עגולים, אני רואה פשוט את ירושלים. עכשיו תבין, אני ירושלמי. הכי קרוב שהגעתי לכותל, זה האזור של מגש הרוסים. זה האזור של הפאבים. אוקיי? זה מאוד קרוב לכותל. אני רואה את העיר העתיקה. עכשיו אני לא רואה את הכותל, בלב אני יודע שזה שם באמצע. ואני זוכר שקיבלתי כזה התרגשות וזעזוע, שפשוט נתתי צעקה, נתתי איזה כזה, ופתאום אני מתעורר, אני מוצא את עצמי בתוך מנזר, בתנוחת לוטוס, שקשה מאוד להשתחרר, זה מין ישיבה מזרחית, אני נופל אחורה, כולם שם מתחילים, שקט, כאילו באמצע מדיטציה, מה אתה צורח? אני יוצא מבוהל החוצה, ואני מתחיל לבכות, אני מרגיש געגוע שלא הרגשתי בחיים שלי. געגוע הביתה. עכשיו, אני ירושלים, כאילו זה, אתה מבין, דבר שהוא שלך, אתה בכלל לא... אני מרגיש זה הבית. תמיד, זו תקופה של כמעט שנה שאני לא בבית. זה פשוט יורדות לי דמעות. ואני מחליט שאני לא נכנס יותר למנזר, אלא אני פשוט מחליט לצאת משם. לא טוב לי שם. הבעיה שיש שם רק אוטובוס פעם, פעמיים בשבוע. צריך לחכות עוד יומיים. אז למחרת בבוקר, שיש גונג ב3:30 לפנות בוקר, וכולם הולכים למדיטציה, כן, לתפילה בנץ, כביכול, מניין פועלים יותר, נכון? אני נכנס לספרייה קטנה שם. מלאה ספרים על בודהיזם ועל מדיטציות ועל טיבט. יושב שם משועמם לגמרי. ואיזשהו שלב, מרוב שיעמום, יש שם סולם גבוה. אני עולה לסולם ואני אומר, תשלוף איזה ספר, שלוף משהו, בשלוף! יוצא לי תנ"ך בעברית. וואו. תנ"ך בעברית. בעברית. בעברית, שלא ראיתי עברית שנה. במנזר בודהיסטי בסקוטלנד. בסקוטלנד. אבל זה לא נגמר. נו. אמרתי, זה לא יכול להיות. אני שולף עוד ספר. מחזור לראש השנה בעברית. יואו, יואו. אני אומר, זה בית חב"ד נהיה פה. וואי, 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 וואי. משהו שאי אפשר לתאר. צמרמורת, כמעט נפלתי מהסולם. הסיפור עוד ארוך, היה שם כמה פסוקים מסומנים בצהוב. שמה זה בעצם היה הפליי שאתה בדרך לאבא. זהו, זה היה פשוט חיבוק משמיים. בוא נגיד שאם המימד השכלי כבר התחיל להשתכנע, גם הלב הצטרף. והשלב האחרון היה שהחלטתי פשוט לחזור לארץ. הפסוק שנפתח לי, רק אני אגיד את זה וזה, וזה נסיים. נפתח לי שם בספר ישעיה, ומוקדש לי בצהוב, מרקר, אתה יכול לראות פה, כי תעבור במים, איתך אני, ובנערות לא ישטפוך, כי תלך במו אש, לא תיקווה ולאהבה לא תיבר בך. ישעיהו. עוד הפעם, עוד הפעם. כי תעבור במים, איתך אני, ובנערות לא ישטפוך, כי תלך במו אש, לא תיקווה ולאהבה לא תיבר בך. וזה עוד ממשיך, ישעיה מ"ג. ואני השם לוקחה, והוא כותב פה יותר מזה. ממזרח אבי זרעך וממערב הקבצך. אבי בניי מרחוק ובנותיי מקצה הארץ. יואו, תראה אני, מה זה. בורא עולם מבטיח ליעקב אבינו, אני אאסוף את הילדים שלי מקצוות הארץ. זאת אומרת, בורא עולם, הסוף. דבר איתך. ככה, עכשיו, הרב, זה עם כפית של זהב, הוא לקח אותו. מה זה? מה זה כפית של זהב? מה עוד זה נתפס אותו? בוא, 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 בוא לארץ. זה היה פשוט. הסוף היה, הגעתי ללונדון, פגשתי שם מיסיונרים נוצרים, התווכחתי איתם, עם מוסלמים, עשיתי שם קרקס שלם. אני מגיע לארץ. עברתי מה שעברתי, אני נכנס לישיבת אור שמח, פעם ראשונה, כולי שיער ארוך. עוד כמה אביזרים באוזניים, בגבה, בקיצור, היה מראה. אני נכנס ובא לנשק מזוזה. אמרתי, זה הדוסים, הם נוגעים בזה ומנשקים היום כבר זה, אבל... יש שם מדבקה קטנה מתחת המזוזה. סגולה לנוסע בדרכים. כי תעבור במים איתך אני ובנערות לא ישטפוך. יו, תתלך. הפסוק שהיה לי שם. וואי, וואי. אמרתי, זהו, מפה אני לא יוצא, אני מבין, אני לא מבין. עכשיו, יש לי הסבר הגיוני מאוד לפאות ולדקה. לפאות ולדקה. ואז ממילא... הכל צמח באופן טבעי. וואו, וואו, וואו. זכיתי להתחתן, להקים בית, ברוך השם. זה פשוט סיפור מדהים. מדהים. זה היה ככה בפירור, אבל... תראה מה זה, כמה הקדוש ברוך הוא מסובב סיבובים ונותן השגחות כאלה פרטיות, בשביל להביא אישיות כזאת אדירה כמותך. אני רק אגיד למאזינים, שהרב יונתן גלעד חזר בתשובה לפני 20 שנה. כ-20 שנה. וכבר פועל בקירוב של יהודים אחרים, 15 שנה כבר ברוך השם, וזכה להשיב הרבה לבבות לאביהם שבשמיים. ויש לו גם פה תוכנית כל יום שני ברדיו 2000, בשעה 9, עם הרב אליעזר קפלן. אנחנו שכנים, יום אחרי יום, ברוך השם. אני גנבתי אותך היום לתוכנית שלי, ברוך השם, זכיתי. הרב, אם היינו יודעים שככה הסיפור, אנחנו צריכים להרחיב את
את עצמה לאיזה 3-4 שעות. עוד חזון למועד. אבל בעזרת השם אנחנו נעשה לסיפור המשך. אני רוצה להודות ממש מקרב לב, לרב יונתן גלי, תודה רבה רבה שהיית איתי בתוכנית. תודה לאירוח הרב אוחיון היקר שעושה חיל, בזיכוי הרבים, בדרך נעימה, עם חיוך, והפרויקט גם כן עכשיו, הנוכחי וואטסאפ פור יו, של לחזק רחוקים. אני מודה לך שהזמנת אותי, ובאמת הצלחה. לחצו עכשיו על הפעמון, ויהיו הראשונים לקבל את הסרטונים החדשים והמעניינים ביותר.